אז היום אני הולך להראות לכם כמה בדי בילדרים מרוויחים, גם בארץ וגם בחו"ל. האם שווה להיות בדי בילדר? האם שווה להתחרות בתחרויות פיתוח גוף? וכמה מרוויחים חלק מהבדי בילדרים הכי מפורסמים בעולם? והכי חשוב, מי באמת עושה מזה כסף? שערו את סוף הסרטון, אתם לא רוצים לפספס פה שום דבר. בדי בילדרים טבעיים שמרוויחים כסף זה משהו שלא כל כך הולך ביחד. קודם כל אספר לכם על עצמי. אני זכיתי ב-2020 במקום הראשון בתחרות בקורונה. הייתה תחרות לא כזאת מטורפת ולא כזאת גדולה, כי לא היה הרבה קהל. אז הפרסים גם למתחרים היו די עלובים, ובמקום הראשון זכיתי ב-200 שקל במאי פרוטאין, וזהו. אז בתכלס, ממה אני מתפרנס? ממה אני יכול להתפרנס אם אני בדי בילדר מקצועי וטבעי? אז קודם כל, הדבר הראשון והכי חשוב זה התוכנית ליווי אונליין שלי של המתאמנים, שבה אני מלווה אנשים דרך האונליין לתפריט חיטוב ותוכנית תזונה מתאימה להם, שבהם בתכלס אני משנה חיים לאנשים לגמרי, וגורם לחיטוב שלהם להיות הרבה יותר קל, הרבה יותר פשוט, ולהתנהל עם אוכל בצורה נכונה ומתאימה. אז זה המקור הכנסה מספר אחד שלי. התחרויות זה ממש לא מקור הכנסה. בנוסף, גם פה ביוטיוב, אם אתם יכולים לעזור לי בבקשה ולשים סאב לערוץ, ברגע זה, זה יעזור מאוד גם כדי לשלם פה שכר דירה בתל אביב. אז אמנם תחרויות טבעיים בארץ זה לא משהו שאפשר להרוויח ממנו כסף, אבל אולי תחרויות טבעיים בחול זה משהו יותר מעניין. אז חילקתי את זה לתחרויות של טבעיים בלבד בשלוש מדינות שונות, וחילקתי אותם מהמקום שמרוויחים בו הכי הרבה כסף למקום שמרוויחים בו הכי קצת כסף. נתחיל עם המקום השלישי, רומניה. 600 יורו לזוכה במקום הראשון, אלוף האלופים, וזה 2400 שקל. במקום השני, אוקראינה, ששאלתי שם חבר שהתחרה וזכה באלוף האלופים, הוא זכה ב-$1,000. זה נחמד מאוד, זה יוצא בדיוק 3,693 שקל לרגעים האלו ממש. וכמובן המדינה עם המקום הראשון שמביאה פרס כספי הכי גדול לתחרות טבעיים בעולם, זה כמובן דובאי. דובאי עם 12,000 דירם לזוכה במקום הראשון. אבל כל אלה זה תחרויות טבעיים של מתחילים, של amateur. זה אומר שזה לא תחרויות טבעיים של מקצוענים. איך מגיעים לתחרויות טבעיים של מקצוענים? צריכים לנצח אלוף האלופים באחת הקטגוריות שלכם, של טבעיים. אז אתם עולים לתחרויות עולמיות. ויש תחרות עולמית אחת, הכי גדולה בעולם, של טבעיים. שני חברים שהתחרו שם, אחד לקח מקום חמישי ואחד לקח מקום שני בעולם. זה אומר שהוא גם בתחרויות של טבעיים בטופ של העולמי, כי הוא לא באמצ'ר, הוא במקצוענים, והוא גם בתחרות הכי גדולה בעולם לטבעיים לקח מקום שני. אני חייב לשאול אותו. אז בואו נתקשר קודם כל למקום החמישי. סער סוכר, לא ידעתי לו את זה לפני בכלל, אני הולך להפתיע אותו, ופשוט לחייג אליו. תקשיב שאלה הסער, חשוב רצח. כמה כסף זכית במקום חמישי הזה שלקחת בתחרות העולמית? מה, באמת יש לה פה? כן. וואלה, האמת שלא זכיתי בכלום. לא הביאו לך כסף? לא, WNBF העולמי, הם תמיד עושים שכנול של כמה הם הרוויחו, כי התחרות עצמה לא מטרות רווח העולמית. גם יותר מזה, מסתבר, אחרי שהייתי בוועד של כל השופטים והמארגנים והכל, כי אורדן לא יכול להגיע בגלל המלחמה, אז הייתי במקומו, הבנתי כמה הם מוציאים על האליפות עולם, כאילו רווחית שיש. אבל שאר התחרויות יכול שכן, כי בדובאי נגיד יש פרס מטורף. כן, בדובאי מטורף. אשכרה 0 שקל. תחרויות שהן לא למטרות רווח, זה נחמד. ותמיד גם עושים את זה גם בארץ, בתחרויות גדולות, בגלל זה נותנים ספונסרים, בגלל זה נותנים, נתנו לי 200 שקל לקנייה במאי פרוטאין, כי זה לא למטרות רווח, זה לא כדי להרוויח, אבל חכו, עד סוף הסרטון, אנחנו נגיע לבדי בילדר שמרוויח הכי הרבה בעולם, ובדי בילדרים שנהיו מיליונרים מזה, אז יש כסף תוח גוף ויש כסף בתחרויות גדולות יותר. אנחנו נשאל עכשיו את מקום שני בעולם, כמה הוא הרוויח? אולי הוא הרוויח באמת. טוב, אז לוי לא עננו לטלפון, אבל עשיתי את המחקר שלי ובדקתי כמה הוא קיבל בתחרות שלו שהוא זכה מקום שני בעולמי בתחרות של טבעיים, ומסתבר שהוא לא הרוויח כלום, בדיוק כמו סער שלקח מקום חמישי באותה תחרות. ועכשיו אנחנו פה בחדר כושר הולכים לשאול אנשים מה הם חושבים שהבן אדם שמרוויח הכי הרבה כסף בעולם פיתוח הגוף. אבל לפני זה, אני רוצה קצת להסביר לכם על תחרויות של פיתוח גוף בעולם של אנשים לא טבעיים. אז בתכלס כל תחרות פרו של לא טבעיים מוגדרת שמרוויחים בה בין 10,000 ל-20,000 שקל, וזה בהנחה אתם לא איזה בדי בילדר סופר מוכר שיש לו עשרות אלפי או מיליוני עוקבים. מספיק בן אדם גם מהארץ שיכול לעלות על חומרים ולהיות ברמה של חול ולהתחרות שם בתחרויות האלה, יכול להרוויח בין 10,000 ל-20,000 דולר. אבל בתכלס איך נראים באמת האנשים שבאמת התעשרו ובאמת מוכרים גם בעולם מפיתוח גוף? אז קודם כל אנחנו מדברים על פיתוח גוף עולמי, וכמובן אנחנו מדברים על לא טבעיים. נתחיל משלושת האנשים הכי מוכרים בתעשייה. הראשון, ג'יי קאטלר. ג'יי קאטלר זכה 3 פעמים בתחרות שנייה בעולם בגודלה, בתחרות של לא טבעיים שנקרא ארנולד קלאסיק. הוא זכה ב-2002, 2003 ו-2004, וכל אחת מהתחרויות האלה הוא זכה ב-$100,000. בנוסף הוא גם זכה בתחרות הכי גדולה בעולם, מר אולימפיה. שם הוא זכה 4 פעמים, ושם הפרס הכספי הוא באמת סופר מוגזם. וכמובן לפני שאני אגיד לכם את הפרס המטורף הזה שהם זכו במר אולימפיה, בבקשה תירשמו לערוץ ברגע זה לפני שאני אספר לכם על זה, ותנסו לנחש בתגובות כמה מרוויחים מר אולימפיה בתחרות הגדולה ביותר בעולם לאנשים הגדולים ביותר בעולם. ג'יי קאטלר זכה ב-2006, 2007, 2009 ו-2010.
ב-2010. ב-2006 ו-2007 הוא זכה ב-$155,000. וב-2009 ו-2010 המחירים עולים משמעותית עם השנים, ושם הוא זכה בכל תחרות ב-$200,000. סך הכל על כל התחרויות האלה הוא זכה ביותר מ-3 מיליון שקל. אבל זה כמו שאמרנו היה מזמן. מה קורה בשנים האחרונות? כמה זוכים במר אולימפיה העולמי הגדול המטורף המשוגע הזה בשנים האלה? לפני זה אני הולך לשאול אנשים בחדר כושר מה הם חושבים ומי הם חושבים שהבן אדם שמרוויח הכי הרבה כסף בעולם מפיתוח גוף. בוא נראה. הנה מצאתי לנו פה בחור. ג'וני, מי אתה חושב שהבאדי בילדר שמרוויח הכי הרבה כסף בעולם? אני חושב במסטד. קריס במסטד? כן. אנחנו נבדוק את העניין, אנחנו נבדוק את העניין. קריס במסטד אחד. קלינג. טוב, אנחנו פה עם גל, נעים מאוד. גל, נעים מאוד. גל, תקשיב, יש שאלה. מי לדעתך הבאדי בילדר שמרוויח הכי הרבה כסף בעולם? וואו. לא יודע. אולי סיבם? אולי סיבם, 2 לסיבם. טוב, אנחנו פה עם אופק. אופק. מי אתה חושב שהבאדי בילדר שהרוויח הכי הרבה כסף בעולם? קל, קריס במבר. קריס במסטד? כן. עוד אחד אומר קריס במסטד. זה השלישי כבר. טוב, הרוב אומרים פה סיבם, כולם חושבים שקריס במסטד הוא הבן אדם שמרוויח הכי הרבה כסף בעולם פיתוח הגוף, אבל ממש, ממש לא, וכולכם תופתעו לגלות כמה כסף הוא מרוויח מהתחרויות האלה, שזה פסיכי. אז לפני שנגיע לסיבם, אני רוצה להגיד לכם כמה מרוויחים במר אולימפיה, בתחרות הכי גדולה בעולם של פיתוח גוף בשנים האחרונות. אז ב-2019, שימו לב, הסכום הכי גדול עד עכשיו, מקום ראשון זוכה ב-$400,000. ככה גם ב-2022 ו-2023, $400,000. דרך אגב, מקום שלישי זוכה ב-$100,000, ומקום שני זוכה ב-$150,000. וכל אלה, כמו שאמרנו, בתחרות הכי גדולה בעולם, אבל בקטגוריה שכולכם מכירים, בקטגוריית בדי בילדינג, החבר'ה עם התחתונים, ושם סיבם לא השתתף. אנחנו נעבור לסיבם ברגע זה. אז קריס במסטד, המוכר והאהוב שלנו, בתחרות האחרונה שלו ובתחרויות האחרונות שהוא זכה בהם, באיגוד הכי גדול בעולם, שוב אני מזכיר, הזכרתי את זה 7 פעמים, הוא זכה רק ב-$50,000. $50,000 לעומת $400,000, בקטגוריה שונה, אבל בתחרות הכי גדולה בעולם. סופר הזוי. דיברנו על ג'יי קאטלר, שהיה במקום השלישי באנשים הכי מפורסמים בעולם בכמה שהם הרוויחו בין תחרויות פיתוח גוף. ודיברנו גם על התחרויות שהיו לאחרונה וגם בתחרויות שהיו פעם. אבל פעם, שאומרים פעם ואומרים פיתוח גוף, מדברים על לא אחר מאשר רוני קולמן, שלא זכה רק 4 פעמים במר אולימפיה בתחרות הכי גדולה בעולם, הוא זכה 8 פעמים ברציפות בתחרות הכי גדולה בעולם. אז כנראה שהוא הרוויח הרבה מאוד כסף, לא? הוא זכה מ-1998 עד 2003 ב-$100,000 לכל תחרות, שרק ב6 תחרויות האלה הוא זכה ב-$600,000. ב-2004 הוא זכה ב-$120,000, וב-2005 ב-$150,000. תחשבו, 2005, $150,000 על המקום הכי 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 גדול בעולם, ו-2023, $400,000. המחירים עלו בטירוף, כי הפיתוח גוף רק מתפתח. גם הגוף מתפתח וגם האיגודים מתפתחים, והתחרות הזאת גדלה משנה לשנה בצורה מטורפת. תחשבו, אולי כמה שנים זה יהיה מיליונים, אולי זה יהיה שווה להתחיל להזריק. טוב, דיברנו על מפתחי גוף הכי גדולים בעולם, ואנחנו עכשיו עוברים למפתח גוף השלישי ברשימה שלנו, פיל היט. אז פיל היט זכה 7 פעמים בתחרות של מר אולימפיה, בתחרות הכי גדולה בעולם, מ-2011 עד 2017. פה כבר המחירים היו מעניינים יותר. ב-2011 הוא זכה ב-$200,000. ב-2012 עד 2013 הוא זכה ב-$250,000. ב-2014, שימו לב איזה ספציפי, $275,000. וואו. ו-2015 עד 2017, ב-$400,000. 3 תחרויות ברצף שהוא זוכה ב-$400,000. הבן אדם מתעשר מזה בוודאות. אבל עכשיו הגיע הזמן שנדבר על הבן אדם שהרוויח באמת הכי הרבה בעולם מפיתוח גוף. אף אחד פה עדיין לא ניחש אותו, ולא, זה לא סיבם. ואתם תראו שאומנם הוא לא זכה בהכי הרבה כסף בתחרויות פיתוח גוף שהוא התחרה בהם, דווקא ההפך, הוא זכה הכי קצת, אבל בשאר הדברים שהוא עשה מסביב, אף בדי בילדר בעולם לא היה אפילו קרוב לכמה שהוא עשה. אז במקום הראשון זוכה לא אחר מאשר ארנולד שוורצנגר, חברים. ארנולד שוורצנגר זכה בתחרויות 7 פעמים, לא ברציפות. הוא זכה ב-1970 עד 1975, ומ-1970 עד 1973 הוא זכה רק ב-$1,000. $1,000 לתחרות, בושה וחרפה. זה ממש כמו תחרויות טבעיים, ממש מביך. ב-1974 עד 1975 הוא זכה כבר ב-$2,500, שזה עוד בסדר. אבל עדיין, אז איך זה עושה אותו הבאדי בילדר הכי מיליונר בעולם? אז חוץ מקריירת הבאדי בילדינג שלו, ארנולד שוורצנגר השתתף בעשרות סרטי הוליווד. הוא היה שחקן, מפיק, במאי, איש עסקים ופוליטיקאי, והוא היה המושל ה-38 של מדינת קליפורניה. איך מבאדי בילדר הוא הפך לכל הדברים האלה? אין לי מושג, הוא פשוט בן אדם מטורף. ובנוסף, חכו, זה לא נגמר, הוא זכה גם בעשרות פרסים. אני פשוט אוסיף לכם פה על המסך פרסים שאני אפילו לא מכיר אותם, אבל כל פרס שווה כסף, ותראו כמה פרסים הוא זכה. ובאמת שארנולד שוורצנגר, אם תשאלו כל סבתא בעולם או כל אמא ואבא שלא מכירים את עולם פיתוח הגוף, יגידו לכם שדווקא אותו הם מכירים, כי הוא מפתח גוף הכי מפורסם והכי מוכר בעולם. אז תהיו בדי בילדרים טבעיים, לא טבעיים, כן תתחרו בעולם, לא תתחרו
תתחרו בעולם, מה שלא תעשו, אל תתקעו במה שאתם עושים. אם תמצאו את עצמכם שנים בחדר כושר בלי להתקדם, לא עשיתם בזה שום דבר. אבל אם אתם צריכים עזרה, אני תמיד כאן, תפנו אליי דרך האינסטגרם, או דרך הקישור פה למטה בתיאור. חמישה אנשים ראשונים שפונים אליי באינסטגרם ורוצים להתחיל תהליך וכותבים שהם הגיעו מהיוטיוב, יקבלו 20% הנחה למסלול הקצר בתוכנית האימונים שלי לשישה חודשים, פלוס חודש מתנה בתוכנית, וכל זה רק בשבילכם חברים, תודה רבה שצפיתם, להתראות.